יצא לכם לשתות אלכוהול עם חברים ואז להרגיש תחושה ממש לא נעימה, תחושה מוזרה כזאת של חוסר שליטה וחוסר אונים ותחושה ממש מוזרה שמשהו לא בסדר איתכם. ויום למחרת או כמה זמן אחרי זה, בלי ששתיתם אלכוהול, חוויתם את אותה תחושה ואתם לא מבינים למה אתם חווים את זה, למה חוויתם את זה, מה קורה. זה בא לכם בהתקפים או שזה נשאר ונתקע ככה ואתם לא יודעים מה לעשות. בואו נדבר על זה בסרטון הזה. אכן יש תופעה כזאת למי שלא מזדהה עם התסמינים, ומי שכן נדבר על זה ונבין מה אפשר לעשות כדי לצאת מזה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על תופעה של תחושה של ניתוק, ריחוף, תחושה מוזרה כזאת שקורית לאנשים אחרי צריכה של אלכוהול. אכן כן, מי שעוקב אחריי מכיר את זה כשאני מדברת על זה, לדוגמה מקנאביס או מהתקף חרדה מאוד גדול, אבל יש גם כאלה שהתחילו לחוות את זה אחרי צריכה מוגברת של אלכוהול. לרוב זה קורה אצל אנשים שהם צרכו כמות מאוד מאוד גדולה של אלכוהול, והם אנשים שחייבים שליטה. הם לרוב אנשים שאוהבים לחשוב הרבה ולראות קדימה, וככה גם לבחון את הדברים ותמיד לדעת מה קורה סביבם ומה אנשים חושבים, מרגישים, עושים. ככה הם מאוד מאוד אוהבים להיות בשליטה. ותחת ההשפעה של האלכוהול, זה יכול להיות הפעם הראשונה שהם שתו או לא, תחת ההשפעה של האלכוהול פתאום מרגישים תחושה של איבוד שליטה, והתחושה הזאת היא ממש תחושה טראומטית, היא ממש חוויה טראומטית, קשה להם להכיל את זה, הם לא יודעים אפילו איך להתמודד עם התחושה הזאת, והדבר הזה יוצר בעצם חוויה טראומטית, שאחר כך יוצרת בעצם איזה שהם תסמינים פוסט-טראומטיים, שזה בעצם לחוות את התחושה הזאת שוב, בהתקפים או בתחושה סטטית שבעצם נשארת. זה יכול להיות או התקפי חרדה, או חרדה מתמשכת, או דה-פרסונליזציה, או דה-ריאליזציה, שזה בעצם תחושות של ניתוק. ניתוק מעצמי או ניתוק מהמציאות. אז מה אפשר לעשות כדי לטפל בזה? דבר ראשון, צריך להוריד את עוצמת החרדה, הפחד. צריך לתת לבן אדם שליטה. לרוב אנחנו נותנים את השליטה דרך מידע. דרך להסביר לבן אדם שהוא יבין פיזיולוגית, מבחינה רציונלית, מה קורה לו, למה זה קורה, איך זה קורה, מה הסיבה. וככה כשאנחנו נותנים לו את ההסבר, יש לו יותר שליטה. לא סתם אומרים שידע זה כוח, וברגע שהוא מקבל יותר שליטה לידיים שלו, הוא קצת יותר נרגע. כמובן שזה לא מעלים לגמרי עדיין את התחושות, אלא זה רגע לאזן אותו. לאחר שאנחנו נותנים לו את המידע ומאזנים אותו, אז נותנים לו כלים איך לקחת שליטה על המחשבות שלו. מכיוון שהבן אדם הזה צריך להיות בשליטה, ואז הוא חווה חוויה של איבוד שליטה, זה מערער את היציבות הפנימית שלו. זה שובר איזושהי אמונה פנימית לזה שהוא יכול להתמודד עם הכל, או לזה שהוא מוגן. יש איזושהי אמונה פנימית שנשברת, ולכן זה מערער את שאר תפיסת העולם. יכול להטיל ספק בכל דבר שידענו על העולם, על המציאות, על הקיום. ולכן ככל הנראה יהיו המון מחשבות טורדניות, או המון פחדים. ולכן אנחנו נותנים לו כלים, שוב מדובר בבן אדם שצריך שליטה, ולכן אנחנו נותנים לו את הכלים כדי שהוא יעשה אותם. זה מאוד חשוב, ולא רק במסגרת הטיפולית של השיחה. בן אדם שצריך שליטה, בן אדם שזה קרה לו בגלל אובדן של שליטה, והוא צריך את השליטה חזרה, אם אנחנו נפתור את זה רק במסגרת הטיפולית, אז בעצם הוא יכול לפתח איזשהו פחד שעכשיו אולי הוא תלוי במשהו, ועדיין אין לו את השליטה. ולכן אנחנו צריכים לתת לו את הכלים, כדי שהוא יעשה את זה בעצמו, והוא יוכל להגיד בסוף, אני עשיתי את זה, שיש לו את השליטה בידיים שלו. אלה אנשים שחייבים שליטה וגם חייבים להבין את הדברים, ולכן גם יהיה להם מאוד קשה ללכת לטיפול, או לשבת בטיפול שיחה לדוגמה. זה יהיה להם מאוד קשה, כי הם אנשים של שליטה, והם צריכים לדעת מה קורה, למה קורה. הם אפילו לפעמים אנשים שהם הפסיכולוג של החבורה, שנגיד באים להתייעץ איתם, או שהם מאוד אנשים סוג של מופנמים או מרוחקים. הם לא משתפים ואומרים מה הם חווים או מה קורה. הם פחות בזה בגלל שהם צריכים שליטה, ולכן הם לא יבואו ויגידו יש לי בעיה א' ב' ג' וישתפו בן אדם אחר, אלא הם אנשים שצריכים שליטה, ולכן אם יש להם בעיה הם יחשבו לבד ויפתרו את זה לבד, והם ישתפו רק כשיש להם את הפתרון. שוב, בגלל שמדובר באנשים של שליטה שחושבים הרבה.
אז אנחנו נותנים לבן אדם את הכלים, מה לעשות עם המחשבות, עם הפחדים, איך להתמודד, מה לעשות בעצם, כי באמת רוב העבודה היא אצלו, בלי קשר אם הוא צריך שליטה או לא, העבודה היא אצלו במחשבות, מה שהוא עושה, עם המחשבות שלו, במוח, בפנים, השליטה שהוא לוקח עליהם. ולאחר מכן אנחנו מטפלים בחוויה הטראומטית. זאת אומרת, הפעם האיש שהוא שתה והרגיש חוסר אונים ואיבוד שליטה וכל התחושות האלה, זו חוויה טראומטית. אנחנו צריכים לטפל בה, להוציא ממנה את הרגש ולמסגר אותה. זאת אומרת, שהבן אדם יבין למה זה קרה לו, שזה לא יכול לקרות לו משום דבר אחר. זה כמובן גם אנחנו נותנים לו בהתחלה, שאנחנו מסבירים לו למה זה חזר פתאום בלי אלכוהול, כי כשבן אדם ממסגר, הוא אומר, טוב, אז אני לא שותה יותר אלכוהול, אבל פתאום זה קורה לו גם בלי האלכוהול, אז פה בעצם נוצרת אצלו בעיה של חוסר אונים וחוסר אמון. שהוא אומר, רגע, אז זה יכול עכשיו לקרות לי כל הזמן, אני לא יודע אפילו מה גורם לזה, כי מסתבר שזה לא רק האלכוהול. אז אנחנו מסבירים לו למה זה גם קורה מחוץ לשימוש באלכוהול. כל מקרה לגופו צריך בעצם להבין מה קרה שפתאום זה המשיך גם ביום למחרת, או שפתאום זה חזר אחרי איזושהי תקופה. יש לזה כמובן כל מיני דברים שיכולים לגרום לזה, סיבות הגיוניות. צריך להבין ולראות כל התמונה, וזה בהכרח קשור לפעם הראשונה שזה התחיל. ובגלל זה צריך לטפל בשלב השלישי, בחוויה הטראומטית בעצם הפעם הראשונה שזה התחיל, כדי שזה לא ייצור שוב פעם את זה שזה חוזר על עצמו. אז צריך לטפל בזה, זה בעצם השורש. הפעם הראשונה שהבן אדם הזה פתאום מרגיש איבוד שליטה תחת ההשפעה של האלכוהול. לאחר שעשינו את זה, אנחנו כמובן תוך כדי, לפני שאנחנו עושים אפילו את השחרור של החוויה הטראומטית, וגם תוך כדי שאנחנו עושים, כי השחרור של החוויה הטראומטית הוא תרגיל מאוד מאוד קצר, עדיף לשחרר את זה דרך התת מודע, כי זה נותן את התוצאות מאוד מאוד אפקטיביות בזמן מאוד קצר, ולכן בעיניי זו הדרך הכי מומלצת. תוך כדי מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים המון על הביטחון ועל האומץ. אנחנו מחזקים את הביטחון, מחזקים את האומץ, כי אנחנו בונים חזרה את השליטה, את הביטחון ואת הוודאות, שאלה שני הדברים מאוד מאוד חשובים אצל בן אדם, כדי שהוא ירגיש שקט נפשי. ותוך כדי שאנחנו עובדים על הביטחון ועל האומץ, אנחנו מחזירים את החיים לשגרה, לסדרם, כל פחד שיש, כל דבר שנמנעים ממנו, חוזרים לעשות אותו רגיל, חוזרים לחיים הרגילים, מתמקדים קדימה ולא בחוויה הזאת של הניתוק. אנשים שצריכים שליטה, לרוב מה שיקרה הם ישימו את הדבר הזה, את הבעיה הזאת ככה על מרכז סדר היום שלהם וישכחו מכל דבר מסביב וכל הזמן רק יתעסקו בזה. אז צריך כמובן להחזיר למרכז החיים שלהם משהו אחר, מכיוון שככל שהדבר הזה ייעלם יותר ויותר ויותר, הם יחוו עוד דיכאון, בעצם כי תהיה ריקנות של מה מטרת החיים, כאילו מה עכשיו, או שהם יחוו עדיין איזה שהם תסמינים פסיכולוגיים, מכיוון שהם ממשיכים להתעסק באיזה משהו אף על פי שהוא לא קיים שם, ולכן צריך להזיז את זה הצידה ולשים משהו חדש אחר במרכז, ולהתעסק בו ולכוון אליו. ככה אנחנו בעצם מחזירים את החיים שלנו לסדרם, לשגרה, לפעילות רגילה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה, כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!